הנושא שעכשיו אנחנו הולכים ללמוד זה נושא שנקרא הגרעין, ומי שזוכר, השאלה הרביעית בבחינה הייתה על האטום, על אלקטרונים שעולים ברמות אנרגיה וכל מיני דברים כאלו, וזה קרה באטום עצמו. עכשיו אנחנו הולכים לעסוק בגרעין, בבפנים של האטום. יש לנו את הגרעין ויש פה רמות אנרגיה מסביבו, וכל זה נקרא אטום. הבפנוכו, הדבר הזה, זה הגרעין. ועכשיו אנחנו הולכים ללמוד עליו. אז קודם כל, הגרעין מורכב מפרוטונים ונויטרונים. פרוטונים הם טעונים חיובית, והנויטרונים הם ניטרלים. עכשיו, מסמנים גרעין בצורה הבאה. נותנים את השם שלו, זה איזושהי אות או זוג אותיות שמסמלות את היסוד. ופה שמים שני מספרים. המספר התחתון מייצג את מספר הפרוטונים, והמספר העליון, נגיד 25, מייצג את מספר הנוקלאונים. מה זה נוקלאונים? נוקלאונים זה שם כולל לפרוטונים ונויטרונים. אז אם אני מסתכל פה, אני יכול לראות שיש לי 12 פרוטונים, וסך הכל 25 נוקלאונים, אז יש לי 25 פחות 12, שזה 13, נויטרונים. אז זו דוגמה לגרעין של, יסוד כלשהו. עכשיו נעבור על כל מיני הגדרות, כל מיני מונחים שצריך לדעת. אז המונח הראשון זה מספר אטומי, שזה המספר הזה, פה. המספר שמייצג את מספר הפרוטונים נקרא מספר אטומי. והוא בעצם קובע את סוג היסוד, איזה חומר אני עוסק בו. לדוגמה, מימן, יש לו מימן מסומן ב-H, יש לו פרוטון אחד רק. והליום, יש לו שני פרוטונים. מה שמבדיל ביניהם זה הפרוטונים. פרוטונים קובעים את סוג החומר. אז זה נקרא מספר אטומי. המספר פה למעלה נקרא מספר מסה, והוא פשוט, כמו שאמרנו, מייצג את סך הנוקלאונים. כמה נוקלאונים סך הכל יש לנו בגרעין. אז זה מספר אטומי וזה מספר מסה. עכשיו, השאלה היא האם יש חומרים שיש להם אותו מספר אטומי, אבל מספר מסה שונה. והתשובה היא שיש דבר כזה. לדוגמה, מימן רגיל הוא ככה, כלומר יש לו פרוטון אחד ונוקלאון אחד, כלומר אין לו נויטרונים, הוא רק פרוטון. אבל יש עוד גרסאות של מימן, יש מימן שיש לו פרוטון אחד ושני נוקלאונים, אז יש לו פרוטון ונויטרון, ויש מימן שיש לו פרוטון אחד ושלושה נוקלאונים, אז יש לו שני נויטרונים. כלומר, אפשר שלאותו יסוד יהיו כמה גרסאות, כמות שונה של נוקלאונים, אבל כמות זהה של פרוטונים. לגרסאות שונות כאלה של אותו יסוד קוראים איזוטופים. אז איזוטופ של יסוד כלשהו, איזוטופים של יסוד כלשהו הם פשוט אטומים שיש להם אותו מספר אטומי, אבל מספר מסה שונה. זה הכל. בטבע מה שרואים זה ש לכל יסוד יש את האיזוטופים הספציפיים שלו, ולכל איזוטופ יש שכיחות מסוימת בטבע. לדוגמה, אם ניקח כלור, כלור מסומן ב-Cl, L קטנה, המספר האטומי שלו הוא 17. אבל יש שני איזוטופים בטבע, אחד מהם הוא 17-35 והשני הוא 17-37. שימו לב שה-17 חייב להישאר, אחרת זה כבר לא יהיה כלור. המספר האטומי קובע את סוג היסוד. עכשיו, האיזוטופ ה-35 מופיע בערך ב-76% מהמקרים, וזה מופיע בערך ב-24%. וככה זה בטבע כל הזמן. תיקחו דגימה של כלור, 76% ממנה תהיה האיזוטופ הזה, ו-24% ממנה תהיה האיזוטופ הזה. וככה יש לנו לכל יסוד, יש לו את האיזוטופים שלו, ואת השכיחות של כל איזוטופ וכו'. אז עברנו על כל ההגדרות, מספר אטומי, מספר מסה, נוקלאון, איזוטופ, אלו הדברים הבסיסיים. בנוסף יש דבר שנקרא מסה אטומית, זו יחידת מסה שמסומנת ב-U, U קטנה כזאת, ואחד U זה בקירוב המסה של נוקלאון. הסיבה שאני אומר בקירוב זה כי לנויטרון ופרוטון יש מסה קצת שונה, נויטרון הוא קצת יותר כבד, אנחנו נגיע לזה בהמשך.
עוד הגדרה שצריך לדעת זה מול. מול זה פשוט מספר, והמספר הוא 6.02213667 כפול 10 בחזקת 23. כלומר זה מספר מאוד גדול, לפעמים מעגלים את זה ל-6.02. ומה החשיבות של מול? מול, הרעיון הוא שאם אני לוקח מול של אטומים כלשהם, נגיד אני אקח מול של אטומי פחמן, פחמן מסומן ב-C, יש לו 6 פרוטונים ו-6 נויטרונים. אם אני אקח מול של אטומים כאלו, כלומר כזאת היא כמות עצומה של אטומי פחמן, אז המסה שלהם תהיה 12 גרם. כלומר המספר מסה שלו, אני לוקח אותו בגרמים, וזו המסה של החומר שלי. אם אני אקח מול של אטומים כאלו, זאת תהיה המסה שלהם. זה החשיבות של המספר הזה, יש לו, הוא פשוט נוח לעבוד איתו, מאוד נוח. בנוסחון יש את המספר הזה, הוא מופיע בתור מספר אבוגדרו, אם אני לא טועה, בנוסחון, הם לא כתבו מול דעתי. מספר אבוגדרו וזו, זה פשוט הרעיון בו. עכשיו, מה עושים עם המספר הזה? הרעיון הוא שפשוט הוא מאפשר לי למצוא את מספר האטומים שיש לי, בכל דגימה. נגיד אם אומרים לי שיש לי 35 גרם של פחמן ושואלים, ואני רוצה לדעת כמה אטומים זה, כמה אטומים של פחמן יש ב-35 גרם של פחמן, אז כל מה שאני צריך לעשות זה להגיד שמול אחד הוא 12 גרם והנעלם שלי, נקרא לו N נגיד, הוא 35 גרם. אז היחסים חייבים להיות שווים. אם מול זה 12 גרם, אז היחס בין 12 ל-35, יחס המסות, חייב להיות שווה ליחס הכמות של האטומים גם, מול, לעומת הנעלם שלי. ואז מציבים פה מול ובודדים את N וזהו. אז זה השימוש של מול בפיזיקה, בבחינה, מבחינתנו. אוקיי, אז אלו ההגדרות הבסיסיות, ובשיעור הבא נדבר על הכוח הגרעיני החזק.